הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קמ"ה עד קמ"ח, שזה סוף סיום, לא סוף, סיום הפרשה. מאמר לא תרצח, לא תנף וכו'. תף קוף סמכי. לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב. לא פסקה טעמה בכל הנתלת. ולא דפסקה טעמה, לא אבי תיקון על אלמין. ויעשיר לן לקט לנפשה באלמה. אף על גב דיעבור על אורייתא. אבל במה דפסקה טעמה, אסיר ושרי. אומר כתוב, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. תחת לו יש טעם הפוסק בכל שלושה דיברות אלו. דיינו תפחה. ותרחה לפי ספרדים. ואם לא היה טעם הפוסק, לא היה תיקון לעולם. מה זה לא היה תיקון? אומר כתוב לא תרצח. היה אסור לנו להרוג נפש בעולם, אף על פי שיעבור על התורה. אבל, במה שיש טעם הפוסק, יורש שאסר, אבל לא אסר לגמרי, גם התיר. מה התיר? התיר לרצוח? לא לרצוח, אבל כן להרוג שצריך. למשל, הקם להורגך, השכם להורגו. איך אתה תיתן למישהו להורגך, ואתה לא תהרוג, לומר שאתה נמצא במלחמה, אם כתוב לא תרצח, אסור לרצוח בשום פנים ואופן. יהיה מה שיהיה, גם יהרוג אותך. אבל בגלל טעם הפסק, מראה לך שאפשר גם, באמת אתה צריך לא להרוג, אבל יש פעמים שאפשר. אחרת אסור היה בכלל. אותו דבר גניבה, אבל גונב מגנב פטור. וכן הלאה. זאת אומרת שזה לא מוחלט, שטעם פוסק בין הלא לבין תרצח. בין הלא לבין תגנום. עוד קוף סמך וב. תף קוף סמך וב. תף קוף סמך וב. לא תנאף, אילב דה פסקה טעמה, אסיר אפילו להולדה, או למח דה ביתתי חדווה דה מצווה. ובמה דה פסקה טעמה, אסיר ושרי. לא תגנוב. אילב דה פסקה טעמה, אהבה אסיר אפילו למגנב דעתה דה רבי באורייתא. או דעתה דה חכם, להסתכלה בי. או דיינה דדאים דינה לפום טענה, להצטריך ללמגנב דעתה דרמאה, ולמגנב דעתה דתרוויו, להפקה דינה לנהורה. ובמה דפסקה טעמה, אסיר ושרי. לא תנאף. אם לא היה טעם הפוסק בין לא לתנאף, היה אסור אפילו להוליד או לשמוח באשתו, שמחת מצווה. כי הרי לכאורה יש בזה ניוף. באשתו. מותר לו ליהנות בתשמיש עם אשתו? מותר לו. כי אם לא, אסור היה לו בכלל. והיה צריך להתנהג כמו נזיר. כמו אומות העולם שמחליטים על נזירות מנשים. כאלה שיש כאלה. ובמה שהטעם פסק יורש עשר ביתים. לא תגנוב. אם לא היה טעם הפוסק, היה אסור אפילו לגנוב דעתו של רבו בתורה, או דעת חכם כדי להסתכל בו, או דיין אדן דין, לפי טענה שצריך לגנוב דעת הרמאי, ולגנוב דעת שני, דעת שני הבעלי דין, כדי להוציא הדין לאור. ובמה שפסק הטעם, יורש שאסר והתיר. מה זה לגנוב דעתו של רבו? כמונה היא, שימש דעת רבו, הוא רוצה לשאול שאלה, לכאורה, אין לו שום מקום לערר אחרי דעת רבו ולדון איתו. באמת לא צריך לדון אחרי פסקת רבו, אבל כדי להבין את דעת רבו, צריך לראות גם דעת אחרת. אחרת איך תהיה שקלה ותראה בתורה. ואם לא מבין, צריך להגיד, לראות שלא הבין. ואם הוא דיין, כמו שמשפט שלמה הידוע, שרצה לגנוב דעתה של אותה אחת, ואמר לה, באו שתיים
עם הבן המת, ואמר, אני אחתוך את החי, וניתן חצי חצי. הרי לא התכוון לעשות ככה. למה אמר? ודאי מה, הוא יחתוך את התינוק החי? אבל ידעו חשבו שזה אמת, גנב דעתן, כדי להוציא את המשפט הנכון. יותר מזה. האם לאדם מותר לגנוב את דעתו שלו? הוא אומר, אני רוצה לפגוע באדם. לא, תעשה את עצמך, תגנוב דעתך בדמיון, כאילו אתה אוהב אותו, ותעשה את זה כאילו אתה אוהב אותו. לא, אני לא אוהב אותו. ותעשה כאילו. הוא אומר, אני משקר את עצמי? כן, אתה לא שקר. מה אבל כתוב? לא תגנוב. לא תגנוב זה לא תגנוב דעתו של האדם. מה, אני אגנוב את דעתי שלי? כן, מותר. למה? כי יש טעם מפסיק בין לו לבין תגנוב. אותם אנשי אמת שמחזיקים באמת. אני אף פעם לא אגיד בר שקר מפי. יבוא לך מישהו עם אקדח לראש, יגיד לך, קוראים לך משה. יגיד לך, אני הורג את כל מי שקוראים לו משה. איך קוראים לך? לי? רובן. אה, תמיד? כן, תמיד. לי קראו רובן, תמיד. לא משה? לא, אף פעם לא שמעתי משה. מה, מותר? לא רק מותר, חייב. חייב לשקר במצב הזה. ואם הוא איש אמת, אני, משה, תהרוג אותי. אסור. אבל אמת. אומר מי שמחזיק באמת בדרך, כשתגיע לאמת המוחלטת, שם תהיה אמת מוחלטת. שם באמת לא תגנוב אף פעם. לא תגנוב דעתו של אף אחד אף פעם. אבל זה לא מתיר לנו לעשות את זה דבר רגיל. שעכשיו בישהו יגיד, לא, הנה, אמרו, מותר לגנוב ויתחיל לגנוב. ב-99% מהמקרים אתה צריך לא לגנוב את דעתו של חברך. ותתנהג בצורה נקייה. אבל יש מקרים שבהם זה מותר. במיוחד, לגנוב את דעתו של יצר הרע שרוצה להשתלט עליך בתוכך עצמך. תו קוף סמך זין. לא תענה ברעך את שקר, אך הלא פסקה טעמה, בגין דאסיר הוא כלל כלל. וכל מיני דאורייתא קודשא בריך הוא שווה רזי נילאין, והוליף לבני נשא אורך להתקנה בה ולמאח בה. כי מה דעת אמר, אני השם אלוקיך, מלמדיך, להועיל מדריכך, בדרך תלך. תו קוף סמך זין, לא תענה ברעך את שקר. כאן אין טעם הפוסק. למה? משום שהוא אסור לגמרי. אין מצב שבו אתה צריך לענות ברעך את שקר. אסור לך להיות את שקר. ובכל דברי תורה, שם הקדוש ברוך הוא סודות העליונים, ולימד לבני אדם הדרך להתקן בה. שימו לב למה באה התורה, זה דרך להתקן בה. לא לחינם אמרו לנו תעשה כך או תעשה כך, זה לטובתנו. זה מתקן את הכלי שלנו לקבל את ההטבה האלוקית. אין לנו מה לריב עם המאמן שלנו. וללכת בה. להתקן בה וללכת בה. כמו שנאמר, אני השם אלוקיך, מלמדך להועיל מדרכיך בדרך תלך. כמה הודיה צריכה להיות לנו בזה שהתורה נתנה לנו דרך. ואם התורה לא מוצאת חן בעיניי, זה אחד הסימנים שאני נמצא בדרך הלא נכונה, ואני דווקא צריך אותה. אם הייתה אומרת רק מה שאני יודע ורק מה שנוח לי, לא הייתי צריך אותה, הייתי לבד. עושה דרכי. אני צריך מאמן, אני צריך דרך תורה, אני צריך את התורה המייעצת לי דרכי חיים, כי אני יודע שאני לא מבין. איך אני הייתי יכול לחשוב לא לאכול בשר וחלב מה זה עושה לנפש? איפה אני מבין בזה? איך הייתי יודע שלגנוב צריך, אבל לא לברכת שקר? זה אסור. בשום אופן. תורה אמרה, מתוך הכרת השורשים העליונים, כי כל המעשה שלי פה, זה לתקן את הנפש. לא באתי לתקן את המעשה. ואם באתי לתקן את הנפש, והתורה ודאי מכירה את נפשי יותר טוב ממני, אז אני צריך להקשיב לדרכי התורה. זה צריך קצת להוריד את גאוותנו, ולחשוב שאנחנו יודעים הכל. כי אנחנו באמת לא יודעים. אז למה אנחנו מתעקשים לפעמים? להמשיך לעשות את אותה טעות ואותה טעות עוד פעם ועוד פעם. תו קוף סמך ח'.
ופחי לא תחמוד, לא פסיק טעמה כלל. והיא תמה, אפילו חימודה דאורייתא אסיר, כיוון דלא פסקה, תחה זה. וכולו עבדת תורייתא כלל, ובהי עבדת פרט. בית ריחה, שדהו, ועבדו וגומר, בכל מיני דעלמה. אבל אורייתא היא חמודה תדיר, שעשויים, גנזי דחיה, אורחה דיומין, בעלמה דין ובעלמה דעתה. אומר הזוהר הקדוש, אוקיי, הבנתי את הכלל. אם יש טעם פוסק, אז לפעמים מותר. אם אין טעם פוסק, כמו ולא תענה ברכת שקר, אז אסור אף פעם. ובוא נראה אם הכלל הזה עובד. כתוב, לא תחמוד. מה לא תחמוד? בית ריחה, שדהו ועבדו וחמורו וכל אשר לא. ואז אם ככה, אסור אף פעם לחמוד. ואם תאמר, אפילו חמדת התורה אסור, כיוון שאין טעם פוסק. ואני הבנתי שזה הכלל, אם אין טעם פוסק, אסור אף פעם, אז גם התורה לא תהיה חמודה בעיניי. אסור לי לחמוד את התורה. ורבו הורה, לא ככה. הכלל הזה הוא לא ככה. פה, למרות שאמרו לך את הכלל, אמרו לך עוד פרטים, כדי לבאר שרק הפרטים האלה שייכים לכלל. אם אמרו לך פרט, שיצא מהכלל, הוא בא ללמד על הכלל. שהכלל הוא במסגרת הפרטים הללו. לכן, כיוון, בואו רואה, בכולם עשתה התורה כלל. ובזה עשתה פרט. אם זה כלל, אני יוצא מהכלל. אבל אם יש כבר פרט, שהוציאה מהכלל, שכתוב, בית ריחה, שדהו ועבדו, אז היא מתארת לי, מי הוא הכלל הזה? הכלל הזה הוא רק, דיינו, בכל דברי עולם דווקא, אבל התורה היא חמודה תמיד, שעשויים, אוצרות חיים, ארכת ימים בעולם הזה ובעולם הבא. לכן, אם היית אומרת לך, שכתוב בית ריחה, שדהו ועבדו וחמורו, לא היית אומר את זה, אז אתה צודק, אין שום דבר אסור לחמוד. אבל אם כן אמרה לך את זה, אז כן מותר לך לחמוד. בדברי תורה. ופה יש שאלה, ששאלה כמעט קבועה אצל לומדי תורת בעל הסולם. אולי גם בחסידות בכלל או בתורה בכלל. שאדם שואל, נכון שאסור להיות אנוכי? דיינו אסור לקבל לעצמך. אז למה, אם אתה אומר, אם אני אשפיע, אני יותר קרוב להשם, למה זה מותר? למה אתה צריך לעשות מצווה כדי להתקדם? הרי גם ההתקדמות היא התקדמות שלך. אם אתה תהיה יותר רוחני, אתה תהיה יותר רוחני. למה זה מותר? ועוד אומרים, יהיה מחשב שכר מצווה, אז מותר לקבל שכר. ועוד אומרים לך, יש מצוות שאתה עושה אותן, אוכל ברותם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אז מותר לקבל או אסור לקבל? תשובה, מותר לקבל. מה מותר לקבל? מותר לקבל לנשמה, לעני האמיתי שלך, לעני הכוזב, לעני של העולם הזה, את זה אל תחמוד. אבל את העני האמיתי, מותר לקבל. מותר לחמוד. ולכן, כשאומרים לך אסור לקבל, אסור לקבל לעני הכוזב. אבל לקבל שכר בעני האמיתי ולהתקדם ולרצות להתגדל בו, שיהיה לך עני יותר ויותר גדול, מותר בוודאי. ולכן גם אם אני משפיע ואני מקבל מזה שכר גדול, מותר, וצריך לרצות בזה אפילו. לרצות לקבל תענוג. איך? תענוג של מצווה מותר. למה? כי מותר לחמוד בדברי הנשמה. בדברי הגוף אסור לחמוד. דברי הנשמה ודאי מותר. תו קוף סמכתת. תו קוף סמכתת. הנה השר אמירן דאורייתא, אינו כללה דכל פיקודי אורייתא, כללה דאלה ותתא, כללה דכל השר אמירן דבראשית. אילי נתחקקו הלוכי אבנין, וכל גנזין דהבו בהו, התחזון לנהון דכולה, למנדה ולהסתכלה ברזה, דתריאק פיקודין דאורייתא, דכלילן בהו, כולה התחזה לעינין, כולה הילו, וסחלטנו, להסתכלה בליבת ישראל כולו,
וכולה הווה נהיר לעיניו. אלו עשרת הדיברות של התורה, הם כלל של כל מצוות התורה. כלל שלמעלה ולמטה. כלל של עשרה מאמרות של בראשית. אלו נחקקו על לוחות האבנים. בכל האוצרות שהיו בהם נראו לעיני הכל. לדעת ולהסתכל בסוד תרי"ג מצוות התורה כלולים בהם. זאת אומרת שכל תרי"ג מצוות כלולים בעשרת הדיברות. הכל נראה לעיניהם. הכל הוא בתבונה, בהסתכלות הלב של כל ישראל. והכל מאיר לעיניהם. דיינו, כאשר אתה מסתכל על תרי"ג המצוות, לכאורה אתה רואה דברים חיצוניים. אבל הכל כלול, כשאתה מסתכל בצורה פנימית, בעשר הספירות. בעשר הספירות זה עשר מאמרות. מאמר מלשון אמירי העצים, הכותרת, הדבר העליון, מעל הדברים כולם, כך הם עשרת הדיברות. לכן בהם צריך להסתכל. אדם צריך ללמוד לפי כללים. הפרטים רק צריכים לבאר לו את הכללים. לכן צריך להחזיק חזק בכללים. תו קופיים. תו קופיים. בהו שעתה כל רזין דהורייתא וכל רזין אילאים ותתאין, לה עדי מיניו, בגין דהבו חמן עינה בעינה, זיו יקרה דמריון, מד אלה אהבה בהו יומה, מיומה דדברי אלמה, דקות שבריחו יתגלה בעיקרי על תורה דסיני. בשעי של מעמד הר סיני, שבו בילה המוות לנצח, שהוא זמן מכונן לכל העולם כולו. כל סודות התורה וכל סודות העליונים והתחתונים לא נחסר מהם. דהיינו, יש הכל במצב הזה. משום שהיו רואים עין בעין, זיו יקר של אדונה. מה שלא היה כיום ההוא, מיום שנברא העולם. שהקדוש ברוך נגלה בכבודו על הר סיני. מה זה בכבודו? מה? הקדוש ברוך הוא ירד לארץ? וירד השם בענן? כמובן בענן הכוונה היא בהסתרה. לא בגלוי. דרך שליח. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא יורד לגשמיות. גם לא ירד לגשמיות אף פעם. אלא מדבר דרך לבושים. וזה היה הלבוש הזך ביותר שאדם יכול להגיע. לכן העיניים ראו את הקולות. דהיינו, הלך למקום של מעבר לחושים הרגילים, מעבר לעולם הזה. שם אפשר לראות את הדבר השלם. תו קופה עין א'. תו קופה עין א'. ואי תמה הת הננן לחמת שפחה על הים, מד אלך המה יחזקן נביאה, יכול כהו יומה יקיימו ישראל על תורה דסיני. לב אחי. בגין דהו יומד, הקיימו ישראל לתורה דסיני, העבר זוהמה מנהיו, וכל גופי נבוא מצחצחן, יצחצחה דמלאכין אילאין. קד מתלבשם בלבושי מצחצחן, למעבד שליחותה דמריון. אומר, שאלה, לכאורה אתה יכול להקשות, שהרי למדנו, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל הנביא. דיינו במעמד הנפלא שלו על נהר כבר, על החיזיון הגדול, אתה יכול לומר שהיה כיום הוא. היה. מתי היה? הוא אומר, לכאורה הנה, על הים, בשירת הים, היה מעמד שעמדו על הר סיני, שהיה כמו שהיום שעמדו על הר סיני, אומר אינו כן. משום שביום ההוא שעמדו ישראל על הר סיני, הוא שר הזוהמה מהם. מה זה זוהמה? כל ספק שיוצר הנחש, שזוהמה, אומר בעל הסולם, זו השאלה, זו היא מה. מהי התורה? אין ספק יותר, אין שאלה כזאת יותר. כל זמן שנשאר ספק ולא מקבלים בוודאות מלאה, אין, זה לא ודאי מוחלט אצלנו, עדיין נשאר ספק. אומר, במעמד הר סיני נגמר הספק. וכל הגופים היו מצוחצחים,
מכל הלכלוך של הרצון בהבנת לקבל. כצחות מלאכים עליונים, שמתלבשים בלבושי צחצחות, לעשות שליחות עד עולם. ולא היה שום ספק. לכן, מעמד הר סיני גבוה ממעמד שירת הים. גבוה מכל המעמדות שהיו אי פעם. תו קופה אין בית. ובאו מלבושה מצחצחה, עלין לאשה ולעד החלין. כי גב נדאום הלכה דמנוח, קד התחזה לי ועל בשל הובה, וסליק לשמיה. לכתיב, ויה על מלאך השם בלהב המזבח. וחד עבר מיניו ההוא זוהמה, השתרו ישראל גופין מצוחצחין בלא תנופה כלל, ונשמתין לגור כזוהרה דרכיה לקבלה נאורה. ובלבוש ההוא המצוחצח נכנסים לאש ואינם יריעים. למה? זה לא גשמיות, הם לא נשרפים. מה אברהם אבינו שנכנס לכבשן האש? כן מלאך ההוא של מנוח, שבא לבשר לו על שמשון ועלה באש, כשנראה לו ונכנס בשלהבת ועלה השמיים, שכתוב ויעל מלאך השם, בלהב המזבח. לא פוחדים להיכנס לאש. וכשהוא שר מהם הזוהמה היא, נשארו ישראל גופים מצוחצחים בלי תינוף כלל. והנשמה שבפנים הגוף הייתה כזוהר הרקיע לקבל האור. לא היה לכלוך של רצון הגוף שישפיע עליהם אולי לא טוב. כל הספקות נעלמו. התלבשו בלבושים זקים. לבושי אור. אור חוזר המלביש. עוד תו קופה אין גימל. אך יבוא ישראל, דאבו חמן ומסתכלן רואה קרה דמריהון, מה דלה הווה אחי על ימה, דלה התעבר זוהמה מיני ובאו זימנה. ואחה בסיני, דפסקה זוהמה מגופה, אפילו מוברין דבמאי אימן, אבו חמן ומסתכלן ביקרה דמריהון, וכול הוא קבילו כל חד וחד, קדקה חזילה. כן היו ישראל שהיו רואים ומסתכלים, בכבוד אדונם, מה שלא היה כן על הים. כי שם על הים לא הוסר מהם הזוהמה בזמן ההוא. באמת הגיעו לאיזושהי מדרגה גבוהה, אבל עדיין הייתה בהם קצת זוהמה. ובמעמד הר סיני מה כתוב? אומר כאן בסיני, שפסקה הזוהמה מן הגוף, אפילו עוברים שבמאי אימם, היו רואים ומסתכלים בכבוד אדונם. גם התת מודע יתקן, שזה נקרא עובר בבימו. כל אחד ואחד קיבל כראוי לו. אז זה חתום. עוד תו קופה עם דלת, אנחנו יושבים בסעודת סיום יתרו, פרשת יתרו בזוהר הקדוש. והוא יום האהב החדווה כמיקות שבריחו, יתיר מיום הדיד ברי אלמה. בגין די יום הדיד ברי אלמה, לא הווה בקיומה, עד דקבילו ישראל לא ראיתה. דכתיב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. פירוש, ויום ההוא של נתינת התורה לעם ישראל, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מיום שנברא העולם. יום שנברא העולם הוא כמו יום ההולדת של האדם. יום ההולדת דבר משמח, אבל יש יום יותר משמח. יום בר המצווה של האדם. היום שבו אדם מקבל דרך שיכול שאת הסופיות הזאת שנולד אליה, שהיא הבריאה, יוכל לקשר לה אין סופיות. כי הדברים שאנחנו חווים כדברים נפרדים מהישות העליונה, הם דברים סופיים. האדם הוא דבר סופי מצד עצמו. זה כמו גוף לעומת נשמה. הגוף הוא דבר סופי. היכולת שלנו לחבר את הסופיות לאין סופיות, היא זו שנותנת לנו את החיות. כמו שאדם, יש לו מעשה, ולא מחובר לשום נפש, לשום אידאה, מעשה הופך להיות קר, ריק, מנוכר. זה כמו
החום שמפשיר, חום הלב, שמפשיר את הכיפרון השכלי של האדם. אז זה בסדר שהבריאה נבריאה, וזה דבר גדול מאוד, הבורא ברא את הבריאה יש מאין. אבל אומר שלא היה עולם בקיומו עד שקיבלו ישראל את התורה. אז איך התקיים בכל זאת? ניתן לו מלמעלה כוח על ידי הבורא יתברך, אבל זה כוח רק של קיום ולא של שכלול, וגם הקיום הזה תלוי ועומד. אם יהיה אדם, יש טעם שיתקיים. אם אין אדם, אין טעם שיתקיים העולם. למה? כי אדם מקשר בין העולם לקדוש ברוך. אבל יחד עם זאת, האדם, אם אין לו תורה, והתפקיד של התורה הוא לייצר קשר בין האדם לבורא. התורה לא באה רק כדי שיהיה לו חיים יותר טובים בעולם הזה. התורה גם לא באה בשביל הבורא, היא באה בשביל המקום המשותף בין האדם לבין הבורא יתברך. לכן בהיותה מקשרת בין עליונים לתחתונים, אז אין דבר יותר גדול מנתינת התורה. גם אם היה נס עצום לאדם, כמו שראינו בפסוק, באות הקודמת, של קריאת ים סוף, שזה נס עצום, עדיין זה לא נס כמו קבלת התורה, יום מתן תורה. לכן אומר, לא היה עולם בקיום עד שקיבלו ישראל את התורה, שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. עוד תפקופה עיני, כיוון תקבלו ישראל, לא ראית על תורה דסיני, כדן התבשם אלמה, והתקיימו שמיה וערה, והשתמו דקות שמוריחו אלה ותתה, והסתלק בעיקר על כולה, ועל ההוא יום הכתיב, אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוז התעזר, ואין עוז אלא תורה, שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אומר, כיוון שקיבלו ישראל את התורה על הר סיני, אז התבשם העולם ונתקיימו שמיים וארץ. הר סיני השופל מכל הערים. דהיינו שאדם יכול לראות בהירור של השפלות העצמית, הוא יכול לקבל תורה. אי אפשר לקבל תורה בגאווה. אי אפשר לקבל תורה מתוך ההירור שאתה רם וניסה, כמו נמרוד הרשע שרוצה לבנות את מגדל בבל, ובגאוותו אומר, אני אמלוך. האדם צריך להסכים שיש מלך בעולם, שהבורא הוא נותן החיות והוא הכלל שאנחנו כפרטים צריכים להתכופף אליו. ואם לא מקבל זה, אז לא יכול לקבל תורה. תורה לא ניתנת לגאוותנים. אז יתבשם העולם ונתקיימו שמיים בארץ, והקדוש ברוך הוא נודע למעלה ולמטה, ועלה בכבודו על כל. ועל יום ההוא כתוב, אדוני מלך גאות לבש. לבש אדוני עוז התעזר. מה זה גאות לבש? וכי הקדוש ברוך הוא בעל גאווה, גאווה היא לא דבר רע ביסודה. גאווה זה אומר שהרצון המסוים הזה גואה, גדול, יותר מכל הרצונות האחרים. אם זה רצון אמיתי, מותר שהוא יגיע על כל הרצונות. למשל, אדם רוצה לעזור לחברו, ויש לו עוד רצונות. רוצה לשחק, רוצה לשתות ולאכול, אבל חברו זקוק לעזרתו עכשיו. האם מותר שהרצון הזה יהיה בגאווה על כל הרצונות, שיגיע על כל הרצונות? ודאי. ועוד מצווים עלינו חז"ל, היה גאה בדרכי השם. אתה הולך בדרכי השם, והחברים מסביב, אנשים שלא הולכים בדרך המצוות, מנסים לשדל אותך ללכת לא בדרך השם. האם אתה צריך להיות גאה בדרכך? ודאי שאתה צריך להיות גאה בדרכו. כך אומר, ביום ההוא השם הלך גאות לבש. הרצון האלוקי, ההתקרבות להשם, הרצון לדבקות בהשם, גאה על כל הרצונות האחרים, וכל הרצונות האחרים היו בטלים בפני הרצון הגדול הזה. כאשר גאוות האדם באה שהוא יותר חשוב מהכל, אז הגאווה הזאת פסולה, כי הוא מתנתק מהכל ורוצה לבלוע את הכל רק אליו. זה מקום של גאווה שאי אפשר שמה להתבטל בפני הבורא יתברך ולקבל את גדלותו של הבורא, וממילא גם לא את הרצון לקשר עמו. לעתים אנשים רוצים קשר עם הבורא, רוצים קשר עם קדושה, עם חומת הקבלה, עם דברים גבוהים וניסיים, אבל בשביל שהם עצמם יגדלו, לא בגלל הקשר האמיתי עם הבורא עולם,
וכדי שהרוחניות שלהם תגדל, שהם אנשים מיסטיים, עושים קוסמויות, קוראים בקלפים, רואים מחשבות, יכולים לעשות אברה קדברה, אבל לא בשביל זה באה התורה. התורה באה בשביל קשר של אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואם לזה רוצה ללמוד את התורה, אז טוב, ואם לא, עדיף שיעזוב אותה. ולא ילמד תורה בכלל באופן הזה, כי היא תעשה לו סם המוות. קרדום כדי לחפור בה. לכן ביום ההוא שניתנה תורה, השם, רצון השם, השם מלך, גאות לבש. לבש השם עוז, התעזר. מה זה עוז? אומר, אין עוז אלא תורה. שם התעזר מלשון גבורה, שעוזר בגבורה את חגורתו, את הכוח של הגבורה, בא מהתורה. שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. שאין כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום, שהשלום הזה הוא השלום בינינו לבין הבורא יתברך. והשלום הזה הוא ביחד. אם יש את היחד, יש את השלום בינינו לבין הבורא יתברך, אז הברכה יכולה להיות מורפת על עם ישראל, או על כל מי שקשור עם הבורא יתברך, יכול להיות מורפת אליו אהבה במקום של היחד. אבל אם חז ושלום אין את המקום של היחד, כמו שאומות העולם רצו שלא לקבל את התורה, אז אין איך לברך אותם. ובגמר תיקון, כשיבואו לבקש יחד עם עם ישראל את הברכות ואת השכר, לא יוכלו לקבל. אבל עם ישראל שקיבל תורה צריך להחזיק בה. היא ברית שצריך להחזיק בה. ולפעמים זה פחות נוח לאגו, לרצונות הפרטיים שלנו. אבל אם נבין שזה ערך חשוב ונגדיל אותו בינינו, נהיה מוכנים לשלם עליו, אז בסופו של דבר נראה שהשלום הזה בינינו לבין הבורא יתברך הוא גדול יותר מכל דבר אחר במציאות של האדם. ואז ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שבאמת שוב נוכל לקבל את התורה מתוך כוח של אחדות עם ישראל, ובהמשך בעזרת השם אחדות כל העולם כולו. ולכן דבר יפה גמר פה את יתרו, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום.